בוקר טוב לכולם, עדכון מצב הים ותחזית גלים, סרפינג ישראל 4K, יום רביעי, 24 בינואר, השעה עכשיו 8:30 בבוקר. אז חברים, בוקר גשום ודי מלוכלך בחלק מהחופים, גלים באזור ה-50 בזמן של 7 שניות, ים לא הכי מסודר, ניתן לגלוש בחופים המוגנים וגם בחלק מהחופים הפתוחים, אבל קחו בחשבון שהמים יכולים להיות קצת מלוכלכים כתוצאה מהגשמים שירדו. בסוף הסרטון יש קטע שרואים את זה ממש בצורה מפורטת. טמפרטורת המים 21 מעלות, כמעט ללא רוח כרגע. אפשר לומר שהים די גליש, אבל הגלים לא הכי מושלמים. גלים שיכולים להיות טובים לכל הרמות, פשוט צריך למצוא את החוף הנכון. בהמשך היום צפויות להתחיל לנשב רוחות דרום מערביות עד מערביות בינוניות, והים במגמת ירידה קלה, אז ככה שיכול להיות שיהיו תנאים טובים גם בהמשך היום, יכול להיות שהוא טיפה יערס. אני רוצה להזכיר למי שעדיין לא רשום לערוץ, זה הזמן להירשם וללחוץ על כפתור הפעמון כדי שתקבלו התראות, תקבלו את כל העדכונים והסרטונים בזמן אמת. מחר יום חמישי גלים באזור ה-30, 30 פלוס, בזמן של 7 שניות, ים מסודר חלקית. בימים שישי ושבת נראה ים סוער מאוד עם רוחות מערביות חזקות, ככה שלא יהיה ניתן כמעט לגלוש. בטווח הרחוק, תחילת שבוע הבא, נראה תנאים טיפה יותר גלישים, אבל גם כן לא איזשהו סואל נקי ויפה. אם אתם אוהבים את הסרטונים, לא לשכוח לתת לייק. גם התחלתי להעלות שורטים, אז אתם מוזמנים לצפות גם בזה. אתם מוזמנים להמשיך לצפות, יש פה עוד 2 דקות של סרטון, המשך צפייה מהנה, בשורות טובות לכולם ויום טוב.